מאיפה היא לקחה את זה? מהטבע. מאיפה היא לקחה את הפרווה הזאת? מאיפה הפרווה הזאת? מאיפה שאת... מיכאל, תן גם לעמית רומש לראות. עמית. מה אתם אומרים? מיכאל, זה קצת... תסתכלו, תראו את הפרווה של הארנבת, תסתכלו. תראית מה שהם עושים עם הפה? היא תולשת את השערות האלו ושמה אותם פה לפני המלטה. אחרי שזה מוכן, כל הצמר שיש לה פה עם הפרווה, היא שמה פה, זה שלה. זה שלה. ואז, רק אז, היא יושבת בפנים וממליטה את הארנבים. עכשיו בואו נראה. בואו נראה. אתם יודעים כמה יש פה? מציקול. אתם יודעים כמה יש פה? אוכל. אה? עשר. אתם יודעים כמה יש פה? שבעה גורים. היי, אבל הם מצליחים. שבעה גורים, ותראו איזה יופי יש להם, איזה צבעים הפעם יהיה להם. יהיה להם שחור לבן, תראו. אה, הם יהיו יפים, הם יהיו יפים. מותר לי לטף אותם? לא, לא, אנחנו לא מחזיקים, רק אחרי שהם יפתחו את העיניים. כשהם, אחרי המלטה, הגורים יוצאים ערומים לגמרי. ותוך כדי, עולה להם הפרווה לאט, לאט, לאט. ואחרי 10 ימים, הפרווה מושלמת. והעיניים שהיו סגורים 10 ימים נפתחים. ואז אנחנו יכולים גם קצת לשחק בהם, זאת אומרת, להחזיק אותם או מה. אבל עד אז אנחנו מפחדים לעשות את זה, כי האמא חושבת שקרה פה משהו ולפעמים היא יכולה להרוג את הגורים שלה. ואנחנו נסגור אותה עכשיו, שיישאר להם חם. אתם רואים, אני סידרתי מכסה במיוחד, כדי שתוכלו לראות, אני פותח ורואים. אז אני אחזיר את הארגז הזה למקום. אם יש לכם שאלה, אני אשמח לענות. תנו לי רק לצאת. אורי,